לא ירה עכשיו. יאו, רימון! זרקו על הרימון! אתה בסדר אתה? אני סבבה! SMG. מי מביא SMG? יש לך נשק מקורי להביא לי? מת. למישהו יש פלאשלייט? למישהו יש פלאשלייט? אני. לא, למישהו יש לי פלאשק. מה? אני לא יכול עכשיו. סבבה. זהו, עוד כמה באים. איפה וואו, אני מת, אני מת. למה מתזהר? אל תרוץ, אל תרוץ. אל תרוץ, לא צריך למהר. אני עשיתי טעות, רצתי. אל תרוץ. וואלה. כן, וואלה. אה, רולי. זה חולה, נודר. אני? לא, אחד מהם הביא לי את שם במנהלת. אני מת, אני מת. אולי זה אני. אני חייב מת, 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 משהו. הוא, גרנדי. הדשוט. אני חייב, אני חייב, מי, נו, נו. בנדג', בנדג', אני מדמם, בנדג'. פללה, קח. הגענו על חברים שלכם, חבר'ה. מוזה, מה הולך פה, נדר? אוי! יאללה, הבאתי שוטגן, בואי, המניע. אימאלה! למה, למה עשיתי את זה? למה עשיתי את זה? למה עשיתי את זה? למה עשיתי את זה? אני עומד למות. מאמא מיה! הוא גנב! מאמא מיה! הוא היה חוטם בפצצה! אבל יא בן! מי הם פוזדים שזמן? ירון, אני שונא אותך! זה מה שאני לקחתי. איפה הם שלו? מה יש? היה לי 120 כדורים! מה זה מה? יו, וואט אוף! זה בייס! כן! וואט אוף! זה ענק! טוב, זהו, זה רייטארגט, זה רייטארגט, הם עושים פאר למיליטרי! גוס, אתם עושים פאר למיליטרי טאנס! אתה יודע מה זה אומר? יש להם AK, יש להם AK, אני יודע... זה טיסי, זה טיסי. זה טיסי, הדבר הזה טיסי. עדיין, נראה לי הם הכי מתקדמים בשרת, יש לי תחושה טובה. חר גדול! איך הם הצליחו, איך הם הצליחו, כמה... פרק בסטארטרק. כאילו, איך לא ראינו את זה, זה פאקינג זה... איך לא ראינו את זה, כאילו אנחנו עיוורים? זה מקס או איתן, בטוח. טוב, יאללה גוסט, חוזרים לבית שלך, תביא את הבום בום, ויאללה, כבום בום. כל הזכוכית שבורה, אני לא רואה. כן, הוא נוגע כאילו, הוא רוצה לעשות לנו טיול בטבע. טיול שנתי! טיול שנתי. הולך ללכת. רואים את זה מקילומטרים. איך לא ראינו את זה? יש לי שאלה איך לא ראינו את זה. מי עם הרוקטים? גוט. וואו, כמה זה... כמה הבאת? הולכים דרך הדלתות או דרך ה... קיר. יש לי... יואו, למה זה זוהר כזה? הם עשו פה בגודל של עיר. אל תיגו, אל תיגו. יאללה בואו. אני לא צריך... מה זה, מה זה אפקים בזה? טוב, חבר'ה, הנה, מפה מתחילים. זה יהיה הקור, זה יהיה המיינקור. רגע, למה זה HQM? רגע, בדקתם שם פה. זה דלת HQM. טוב, זוזו, זוזו. אחת. מה אתה עושה? זה במקום אחר. שתקו, שתקו. אף אחד לא יתקרב ללוט שלי. וואו. מי לקח את הסיפור? לא יודע. מי לקח את הסיפור עם הלוט שלי? אני לא. זה מה שבטוח. מה זה? מלא. עוד דימום, איזה כיף, עוד דימום. מה זה החרא הזה? אה, זה פיירוורק. מי לקח את כל הסיפורים? מקס... גו... זה היה
נאור, מי זה? ירון! ירון! ירון, מה אתה עושה? ירון מפוצץ! מאיפה? מהצד השני! הוא פשוט כאילו לקח את זה ובום! אני מת. יש לך פה את המיטה שלך, לא? לא שמתי מיטה. לא, אני... אנחנו צריכים רוקטים. זוזו. זה הדלת היציאה. אני יכול לראות אם... מה זה? זה הרינה. אל תקרבו לפה. נכנסים מכיוון אחר? כן. זאת גוסט. רגע, תרוס את זה, תרוס פה, כן. לא, אבל אתה נכנס לאותו מקום פה, מה עשית בזה? איי, זוז. זרו יחמון. בוא נרוס אותה למעלה ואז נעלה מלמעלה. זה הרינה, זה ליטרלי הרינה. רגע, יש פה שוטגן טראפ. למה לכל שלא מדמם, אין לי כל... מסוק, אני בא ממסוק, תראיתי. מי רואה את הפיירוורקס האלה? לא יודע. מה זה הבומים האלה? טוב, חשבתי יש לי באג. נראה לי שהמקום הזה ברגע שאתה פורץ עליו יורד טילים. מישהו בנה את זה. כן, תעלו. כן. לא, C4 לא, אני צריך לעשות... קח אותי למעלה, אני מפוצץ את זה עם C4, קח אותי למעלה. תעלו. איפה כולם? אני רואה רק 2. פה בחוץ. מה זה אפשר לעלות? טוב, אני יודע מה לעשות. אני אחזיר את האוטו שלך, זה. גוסט. כן, קפוץ. יש עד מישהו שבא לאסוף אותו? אלי, הרגו אותי. אז נבוא עוד מעט. תצ'ר מהמטוס. אם הם היו אונליין מזמן. יש לי. תאסוף אותי, תנחת למטה, תאסוף אותי. טוב, אני יודע איפה לפוצץ. איפה הסיפורים? תדריפ לי אותם. אצלי. תדריפ לי אותם. אני חושב שבפנים אין כלום, ואז תמצא שם נאות כזה. מה זה? בוא תנאות. לא, פה זה יפיל אותנו למטה אם תעשו אותם. אל תורא על זה, זה סתם זיקוקים חרות. טוב, מפה אנחנו נפוצץ. לא, אבל זה אין פה רצפה. כל טוב, אני יודע מה לעשות. אני רוצה לעשות בית לטארט. כמה מתערבים שאו איתן או מקס בנו את זה? זוזו. לא, זה לא שלי. אז איתן בטח. איך ארבע. יאללה. וואלה, ממש לא הודעתי. מקס, לא צריך רוקטים. לא, אני אבוא מבפנים. אתה רוצה לראות אותם? תרימו אותי! תרימו! מקס! אני מרים. לא ראיתי. תגיד לי מתי אני למעלה. אבל מה זה אחר? אז למה זה מתקזר בי? אני לא מצליח, אולי... רפמי, תנסה אתה. נעשה עם זה. יכולה לטורט הזה. שיט, אני מת. מי מת? לא. אני רואה את הפארק. אחד. One. Speak English, because my friend is over. לא, כמעט איתי, אני טוב, מובייתי לכם. אבל כל הציוד שלך שם. תקשיב, אני פה בבתקה הזאתי. אני בבית פה, הקטן, אני פה לידכם. וייט, מקס. אני פה לידכם. אני בא, אני ראיתי. אתה יודע שפה אני? איפה זה בבקתה? אני פה, כאילו למטה. אז בוא תעלה למסוק, אני גם למטה. רגע, אז... חכה לי! אני לא מצליח. בואו נדרוס את ירון? לא, איזה מסכן ירון. Just let me down.
Don't even try! מצוק, מצוק, מצוק. מי עם הרוקטים? נו מה, תן שם איזה. אתה לא יודע, בוא ניתן למישהו אחר שיודע. הוא מנסה לתפוס את הצורה. שיטון! Dude, this is a troll base. Woo! למה בביצה? מה זה עוזר? לא, לא. תראה, תראה את הגופה שלי, תראה. מישהו ירד למטה. אופק, לא, לא, לא! תרים אותי! תרים אותי, רונן, משהו! Oh, I'll call. What's up? עד הכל? אני רואה את זה. אחי, יש פה דובי על קרייט, מה הולך פה? לא, לא נראה לי נצליח, אתה יודע? אני רואה את החשמל, אני רואה את החשמל, השנייה, אני עולה בחשמל. So shoot. רגע, מי מת מאיתנו, מקס? לא, לא, אני... מקס, אתה חי? כן, אני, יש שם ספוט כזה שלא רואים. הייתם בשרת מהווייפ? איפה הייתם? מה, לא שלחת כלום. איפה הטיסי? רגע, איפה הטיסי פה? איפה החשמל? איפה ג'נרל? שלח לי בפרטי הזה. כן. אני קפצתי למטה. זה עדיין עובד, אז זה ירד כבר בחשמל. גאו, זה איתו אוכל? שמישהו יבדוק אם הטורטים עדיין עובדים. עובדים, עובדים. אני לא שומע אותם. הם לא עובדים. הם לא עובדים. הם עובדים, הם עובדים! נו, מי עם הרוקטים? נו מה, הבאתי לך סתם את הרוקט... לאנצ'ר. אחי, אני יריתי את כולם. והרסתי הרבה את הרוקטים. איי, איי, פאק, פאק, יש פה... וואי, יש פה שוטגן טראפ. וואי, אני שתי HP. אני לא יכולה לבנות אוכל, למה אתה? למה אתה? אתה יכול לעמוד עליו, אתה יכול לעמוד עליו וזה ידחוף אותו. נראה לי. אני אהוב איתו, אני אהוב איתו. היי היי פאק. אני מדבר! הוא מת. אחי, הגופה. חכה, חכה. וכן, אני לוקח פרינסקר. למה אני שולח? וואי חבר'ה, נראה לי אני הולך. תראו, תראו את הניצלה שם, הגופה נקרא. רגע, זה... זה בן? תראו את המוסד למטה, לא? הנה נול. מי יכול להטיס? אני אטיס. ניתן לי, תן לי. כנס, תנסו. אני יכול למה אחרי זה? למה גמרתי הכל. איפה הבסיס? איפה הוא? קח גם אותי לשם. כי 12. סימנתי. אוקיי, הנה. רגע, תיקחו אותי. מצאתי בפניהם M60. איפה אתה? אל תסכן את סוסי, תקשיב, אני רואה אותך. דוהר לך. נו, רובוט, תירה עליהם! זהו, הם לא הולכים להגיע לפה. ארבע.
אני לא יכול, אני לא יכול, אני מפחד. מה אתם עושים? מה אתם עושים? עם הלב! אני מסתכל. אל תזרוק עליהם. רגע, אני רץ. אללה, וילי, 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 וילי. רק עכשיו נזכרת שאתה יכול לראות בהם? עכשיו אני צריך לחכות 240... FK, על הקרייד. מה אתה? הוא בנה גם, הוא לא בנה את זה בלי קוד לו, קיד, קוד לו, כי זה מטומטם, נודר. יכול להיות שהוא סולו, מה הבארץ שלך? מעלית שבת! מעלית שבת, נודר נדר! מעלית שבת? אחי, מה אתה רוצה? אני בכל תחנה. היא אמרה לי ואז תקעתי לה, אתה יודע. כן. אמא שלי ישנה אתמול. אתה יודע, ככה אולי תציעו אותך, שתהיה בעניין. ואני לא בן יום לפי מה שזכור לי. לא אחי, אולי הולדתי אותך פעם, אז דפוק. מה זה פעם? לפני כמה זמן? לפני שנולדת. לפני כמה זמן? איך הולדת אותי? לפני שגדל לך הזין, יאב. אתה אומר שאתה אישה אחי, ואיך הולדת אותי לפני שנולדתי? אבל איזה מטומטם. ילד, אין לך מוח, אחי, לפני שאתה מדבר בשוק. לי אין מוח, לי אין מוח. לפני שאתה מדבר בשוק. לפני שאתה מדבר בשוק. אני זוכר למה כזה מטומטם, יור, דרכתי לך על המוח, וואי, יור. אבל לא אמרת שאין לי מוח?